אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. יש אנשים חושבים שמשפט זו, סליחה, זו בדיחה. מקום המשפט שם הרשע. עושים עם המשפטים, משפטים בל ידעום, הללויה. הולכים ועושים במשפט כאוות נפשם ושופטים כמשפטי גויים בר מינן, ערכאות של עובדי כוכבים, שאסור לאדם להיכנס שם. בבית משפט חילוני אסור לשים מזוזה לפי ההלכה, שתדעו, אסור לשים שם מזוזה, כי שופטים שם לפי גויים, אסור לשים שם מזוזה, זה דין. אדם שהולך לשם למשפט נכנס לאיסור של מרים יד בתורת משה וישראל. כך כתוב ברש"י, פרשת שבוע הזאת, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם לפני ולא לפני עובדי כוכבים, ואפילו ידעת, במשפט אחד שבדיניהם הם שופטים כדיני ישראל, אסור לך ללכת אצלם. שכל מי ששופט ברכאות של עובדי כוכבים, הרי זה עדות לעילוי יראתם, שנאמר, כי לא חצורנו צורם ואויבינו פלילים. רבותיי, ונקרא, אומר מרן בשולחן ערוך, כל ההולך ותובע את חברו בערכאות, ערכאות זה המשפט, זה משפט שלנו לצערנו, שלנו, זה לא שלנו, זה לא שלנו, אבל זה משפט של המדינה הזאת. שם אומר מרן בשולחן ערוך, שכל מי שהולך ותובע את חברו במקום הזה, נקרא שמו מרים יד בתורת משה וישראל, ואין לו חלק לעולם הבא. פשוט מפחיד. ואנשים חושבים שזו בדיחה, זה תובע את זה. תגיד לי, מה אתה עושה? מרים יד בתורת משה, כאילו תורות הוא בא לספר תורה, דופק לו בוקס. לוקח את הספר תורה, קורא אותו במו ידיו. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה, בן אדם? מה אתה עושה?